ביי יוטיוב, היום באתי להראות לכם איך מורידים מיינקראפט מקורי ואיך עושים מיינקראפט מקורי עם סקין בחינם. טוב, נתחיל מזה שניכנס. טוב, נתחיל מזה שניכנס למיינקראפט שייר. אני אתן את זה בדסקריפשן. לוחצים על זה ומורידים את שני אלה. תעשו לכם תיקייה בשם מיינקראפט פרוקסי, זה הכי טוב. תשמרו וזה יוריד לכם עוד שתי תיקיות ביחד עם זה. טוב, יאללה. אתם צריכים להתחבר דרך המשתמש של ג'ימייל. עכשיו, נגיד ואתם רוצים, הנה, אתם צריכים לעשות change, לשנות, ואז לעשות connect ו-hide. אם אתם רוצים סקין, אז נגיד זה, לא, טוב, אז אתם נכנסים לאתר הזה, אני אתן לכם אותו בדסקריפשן גם. אתם נכנסים מה שאתם רוצים, יש לכם כל מיני סקינים. אז נגיד עכשיו אני אחפש סקין שלפי דעתי הוא יפה. הנה, זה הסקין, נגיד. סבבה? טוב, אתם רואים כאן אתם רואים ליד התמונה הגדולה יש אדיט ויש לידה סקין קטן. אתם עושים מקש ימני, תיקח תמונה וכרטיסייה חדשה וזה פותח לכם עוד תמונה. אתם נכנסים אליה, מעתיקים את הכתובת, מדביקים, עושים סט, הוא מראה לכם את הסקין, ואז כשאתם נכנסים למיינקראפט המקורי, הנה, תיכנסו למיינקראפט פרוקסי. נו. יופי. אז כשהוא נכנס, לוגין, ושתדעו, זה אני לא קניתי. זיקוק, עולם חדש, סתם. ויש לי את הסקין. וראיתם באיזה שם נכנסתי. טוב, מקווה שהבנתם. יאללה. ביי יוטיוב.